Let's go. אבל השיער שלי לא יפה שהוא לא ככה. לאן אנחנו הולכים? איפה הם יודעים עם הדרך, אם מפה או משם? בוא נעבוד עליהם רגע. טוב, אז בואי נלך מפה. תודה. רגע. כן, נתחיל. היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המטוס שלי. יש לנו פה את תילה, אנחנו הולכות לעשות לכם סרטון בנועל, בנועל. אחד לאחד. אחד לאחד. אז ככה, אני והילה כל השנה מחכות. למה אנחנו מחכות, הילה? סופגניות של רולדין. כאילו לא מספיק ששירן בדודה שלי, סרטוני שישי, מתכוני שישי, מתכונים כל שבוע. כל היום רק תאכלי, תאכלי, תאכלי. סופגניה עכשיו. סופגניות של רולדין. באמת שאני מחכה לזה כל השנה. אז עכשיו אנחנו הולכות לטעום מלא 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 סופגניות. והולך להיות צרבת. ולנסות להכין את זה גם אחד לאחד. יאללה, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז הגענו לרולדין והמבחר היה פשוט מטורף, כמו בכל שנה. הכל נראה פשוט מהמם, אמנם לא כמו בתמונות, אבל עדיין הכל נראה ממש ממש טוב. טעמנו כמעט את כל הסוגים, אבל בחרנו להראות לכם את אלה שאהבנו במיוחד. אפשר לראות שגם המארז ממש יוקרתי ומושקע, ממש ממש אהבתי. נתחיל עם הסופגניה הראשונה, הקרם עוגיות, ממש ממש אהבנו אותה, את הנראות שזה כמו שלג, את הקרם פטיסייר, את גרגירי הווניל, קרם ממש עשיר וקליל. הסופגניה השנייה עם קרם טוט, אני לא כזה אהבתי, אבל הילה ממש ממש אהבה אותה, אני מאמינה שזה עניין של טעם, עדיין סופגניה ממש חמודה. הסופגניית פיסטוק הייתה ממש ממש מיוחדת, קודם כל המרקם המקסים של הקרם מסקרפונה והעוגיה למעלה, העוגיית שקדים שנותנת עוד ככה טוויסט, ממש ממש אהבנו. סופגניית השוקו שיק עם הקרנץ' למעלה, ממש טעימה, הקרמו בפנים פשוט היסטרי, קרמו שוקולד חלב עשיר בטירוף. אמנם היא לא כזאת מורכבת ואין בה הרבה אלמנטים, אבל היא בהחלט אחת הסופגניות שהכי הכי אהבתי. והסופגניה האחרונה, סופגניית הקצפת, שאגב אחרי הריבה, זו הסופגניה שאני הכי הכי אוהבת, וכל שנה אני מחכה לסופגניה הזאת. היא נורא נורא כלילה וכיפית ולא כבדה מדי. אז המשכנו לטעום עוד סופגניות ובאמת חשבנו מה בא לנו לשחזר אחד לאחד. אז אחרי שטעמנו את כל הסופגניות של רולדין, הכי אהבנו את האוראו ואת הקרמו פצפוצים ואת הפיסטוק. ואת הפיסטוק, ולא ידענו מה לשחזר אחד לאחד. אז שאלנו אתכם באינסטגרם ואתם בחרתם את הקרמו פצפוצים ברוב קולות, למרות שהיה דו-קרב בין הפיסטוק לקרמו, אבל אין מה לעשות, אתם אוהבים דברים קלים. אז אנחנו מתחילים! בקערה נערבב 3/4 כוס חלב פושר עם 4 כפות סוכר ו-25 גרם שמרים טריים. בקערת המיקסר נערבל 600 גרם קמח ונוסיף את תערובת השמרים. נוסיף 2 ביצים, כפית תמצית וניל וכף אלכוהול שימנע מהשמן להיכנס לבצק. לאחר 8 דקות נוסיף 50 גרם חמאה רכה ולסיום כפית מלח. נלוש לאיחוד ונעביר לקערה מקומחת, נטפיח כשעה. תראו איזה רשת מושלמת, המתכון המלא נמצא בתיבת המידע. נשקול כל כדור ל-35 גרם ונגלגל בצורה הזו. נניח על ריבועי נייר אפייה ונטפיח שוב כחצי שעה. לאחר התפיחה נעביר לשמן החם, חשוב שהוא יהיה בין 160 ל-170 מעלות. אם אין לכם מתחום, פשוט תעשו ניסיון על סופגניה אחת ותראו שהיא נאפית מבפנים. נוציא בזהירות את ניירות האפייה ונתגן כ-3 דקות מכל צד. ונוציא לנייר סופג, תראו איזה פס מושלם. נעבור להכנת הקרמו. נרתיח 150 מיל שמנת מתוקה ונשפוך על 2 חלמונים תוך כדי ערבוב רציף. נחזיר את התערובת לסיר ונבשל עד שהקרם מעט מסמיך. נסנן את התערובת על 200 גרם שוקולד חלב, נחכה דקה ונערבב לאיחוד. נקרר את המסה כשעה ונעביר לקערת המיקסר.
נוסיף 100 מיל שמנת מתוקה ונקציף עד לקבלת קרם יציב. ניקח סופגניה, נעשה לה חור באמצע ונזלף פנימה את הקרם. נטבול בשוקולד מריר מומס ובמיני קליקים. וטדאם! הכנתי גם עם קצפת, כל המתכונים נמצאים בתיבת המידע. אז בסוף ארגנתי לכם והכנתי גם את הסופגניית קצפת. מה באמת? יפה אהבת? כן. אהבתי אותה גם בזה, את יודעת? ממש אהבתי אותה, היא כלילה כזאת. אהבתי, נקסט. טוב, אז זאת הסופגניה של רולדין וזאת הסופגניה שלי. אוי, דומות ממש. כן? אותו סופגניה, אתם לא רואים? ונעבור למבחן הטעימה. ביס. וואי, בול. נראה לדירה. טוב, כל הכבוד. איזה כיף שהצלחתי! לייקים אהבתם את הסרטון, חברים. תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לנו בתגובות איזה סופגניה של רולדין אתם הכי אהבתם. ותרשמו לנו בתגובות איפה הייתם רוצים שנעשה